אצלנו כאן מר מיכאל רימל, מנהל קרן קונרד אדנאוור בישראל, ואני שמח להעביר אליך, מיכאל, את השרביט לומר דברי פתיחה. תודה. תודה רבה, דוקטור רן שמיר בורר, מכובדים, אני מאוד שמח להיות פה, להציג את קרן אדנאוור בכנס הזה. אנחנו מתכנסים פה בכנס בעל משמעות מיוחדת לאור ה... אירועים הדרמטיים והכואבים שהתרחשו מאז השביעי באוקטובר בישראל, והמלחמה שאנחנו נמצאים בה מאז. ואני שמח שאנחנו בתור קרן אדנאוור יכולים לעזור ולתמוך איפה שאנחנו יכולים ולפעול לשיח פתוח בכל ההיבטים שקשורים לכך. כמו שאנחנו יודעים, גם גרמניה עוברת היום תמורות רבות בתור קרן שעובדת פה כבר 40 שנה, אנחנו כמובן גם מסתכלים על היחסים החשובים בין ישראל לגרמניה. ומנסים לראות איך אנחנו יכולים להמשיך ולתמוך בהם. בגרמניה היו בחירות בקרוב, ב-23 לפברואר, משהו שהוא לא בדרך כלל קורה בגרמניה לפני הזמן, אבל זה קורה גם באירופה, גם בגרמניה יש הרבה שינויים, ולדבר על השיח הדמוקרטי, על הדיאלוג שאנחנו צריכים לעשות בין המדינות שלנו, זה משהו שבעצם מניע אותנו, מניע את העבודה שלנו פה בישראל, כפי שאמרתי כבר 40 שנה, ולזה אנחנו מחויבים. ואם נסתכל על התאריך של היום, היום ב-20 בנובמבר 1977, סאדאת ביקר לראשונה בישראל, נאם בכנסת, ובעצם הכיר בזכות קיומה של מדינת ישראל. אז אנחנו רואים, זה כבר 47 שנה מאחורינו, כמה תהליכים יש, כמה תמיכה חשובה. אפשר ליצור גם דרך דיאלוג, דרך פתיחות לשיח פתוח יותר, מחודש יותר, לכל הכיוונים, וזאת אחת המטרות שלנו. אולי עוד שתי מילים לגבי קרן אדנאור, אנחנו עובדים עם כמאה משרדים בכל העולם, משרד, כמו שאמרתי, בישראל, אבל גם משרדים בכל האזור, גם באזורנו הזה, אם זה במצרים או ירדן, מרוקו או, או תוניס, ואחת המחויבות שלנו זה לעזור לישראל במצב הביטחוני הקיים. לא רק מאז השביעי באוקטובר, אבל ביתר שעת, מאז השביעי באוקטובר, שישראל יהיה לה כמה שיותר חברים, ושהביטחון, אה, אה, שהוא הערך אה, חשוב אה, ‫במידתנו זאת, אה, יעלה עוד יותר, ונוכל אה, אה, להגיע למקומות שרצינו להיות בהם ‫וחלמנו עליהם עוד לפני השביעי באוקטובר, וכמובן חולמים עליהם אחרי השביעי באוקטובר. אז אני מודה על ההזדמנות להיות פה היום, ואני מאחל לכולנו כנס מעניין ‫ופורה ושיחות ודיאלוג פתוח. תודה רבה. תודה רבה, מיכאל.